שלום לכולם, איזה כיף שהצטרפתם אליי לתוכנית נוספת של מבצע סבא סבתא מובילים למיליון. המבצע שמזמין אתכם להיות בקשר עם המבוגרים סביבכם, סבא סבתא, שכנים וקרובים. אז מה מחכה לנו בתוכנית ומי האורחים שלנו להיום? נפגוש את נעמה אלעל ואת סבתא שלה סטלה. נעמה היא בחורה מיוחדת, מתנדבת במד"א, ובתקופה זו היא חלק מקבוצת מתנדבים בקריית ביאליק, שלא משאירים אף אזרח ותיק מאחור. בימים האלו זה ממש לא מובן מאליו. יהיה איתנו איתי מוסקוביץ' ממודיעין, שבזכות יוזמה אישית לבד ולגמרי בעצמו, הוא הצליח לבנות מנגנון סיוע של מתנדבים הדואגים לאזרחים ותיקים. הם הגיעו, תקשיבו טוב, ל-400 אזרחים ותיקים בעיר שלהם, וחוץ מזה יצרו גם חיבורים עם בני נוער נוספים שמפעילים את מנגנון הסיוע בכל רחבי הארץ. אין דברים כאלה. נפגוש את אביו כהן ואת אופיר אסרף מקריית גת. אביו הוא יושב ראש מועצת הנוער בקריית גת, שמארגן מערך התנדבויות ויוזמות למען בני הגיל השלישי, ואופיר, שמתנדבת אצל שורה, ניצולת שואה. נשמע על הקשר המיוחד שלהן. את התוכנית היום ילוו חידות שגם אתם תוכלו לענות עליהן. אז למה אנחנו מחכים? פתיח ומתחילים. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לקבל. למי שצופים בי עכשיו, אני מניחה שאתם לא מרגישים לבד. יש לכם עיסוקים, שיעורים, משחקים לשחק ותוכניות לצפות בהן. מדי פעם גם יוצאים להתאוורר, קופצים למכולת, ויש לכם גם משפחה, חבר או שניים שאפשר לדבר איתם מתי שמתחשק לכם. אז אני רוצה שנצא לרגע מהאני וננסה לחשוב על האוכלוסייה המבוגרת בישראל. אלו שלא יוצאים כמעט, אם בכלל, מהבית כבר כמעט חודשיים, שאפילו אם יש להם משפחה גדולה, הם לא נפגשו ולא התחבקו איתם מלא מלא זמן. לפעמים הם משועממים, לפעמים בודדים, ולפעמים פשוט רוצים לשמוע מכם ולדעת שאכפת לכם. הם לא תמיד אומרים לנו, אבל כל טלפון, כל הודעה או מחווה של תשומת לב או ביקור מרחוק משמח אותם, מעודד אותם או מכניס להם גיוון בימים הארוכים והבודדים האלה. אל תחפשו תירוצים, אל תגידו בטח מישהו אחר דואג או מתקשר, זה ממש לא משנה. כל יצירת קשר שלכם תיתן להם אור בעיניים ותעשה להם שמחה בלב. בתקופה האחרונה, בכל פעם שאני מדברת עם סבא וסבתא שלי, אני מרגישה כמה שאני מחזקת אותם ומרגשת אותם, וגם לי זה עושה טוב על הלב. אני בטוחה שככל שתעשו טוב לאחרים, זה יקרום לכם להרגיש טוב. בואו נראה קטע קצר מהתוכנית, סליחה על השאלה, מתאגיד השידור כאן, בו המבוגרים עונים על השאלה, כמה מהיום שלך אתה מבלה לבד? בואו נצפה. כמה מהיום שלך את מבלה לבד? שאלה מצוינת. מבלה לב? מבלה לבד. לבד. כמה? לפעמים מכל היום גם. רוצה יותר להיות בחברה, לצערי, עלייה וקוץ בה. היות ואני בן 99, אפילו למי לטלפן כבר אין לי. פשוט, פשוט, אינם. נפטרו. היום אין לי אדם אחד לדבר איתו. לשבת איתו, לשתות כוס קפה, לשחק שש בש, דומינו, דם כזה, אין. כולם נפטרו. מה לעשות, כולם נפטרו. יותר נעים לו להיות עם שולה. מה? יותר נעים לך להיות אצלי משהו שם. לא. שאתה לבד בבית. לא. מסתדר. מנמנם. לא קל להיות לבד, ובדידות זו תחושה קשה. אתם יכולים לשנות את זה, ואפילו רק לאדם אחד. במהלך התוכניות נבקש מהמרואיינים שלנו לזהות ניבים ופתקמים בעברית בנושא הכרת הטוב. ניב זה ביטוי, למי שלא יודע, ואתם תוכלו לענות יחד איתם ואפילו לפניהם. החידות מחכות לכם באתר מיוחד. סירקו את הקוד על המסך ותוכלו לפתור בעצמכם. שימו לב, המעבר מחידה לחידה מבקש סיסמה, והסיסמה היא התשובה לחידה. הבנו? האורחות הראשונות שלנו הן נעמה אלעל וסבתא שלה סטלה. נעמה היא בחורה מיוחדת, מתנדבת במד"א בשגרה, ובתקופה זאת היא חלק מקבוצת מתנדבים רחבה בקריית ביאליק, שלא משאירים אף אזרח ותיק מרחור. בימים אלו אמרנו, זה לא מובן מאליו. נעמה, שלום. שלום. מה שלומך? הכל בסדר, מה איתך? אני בסדר גמור, תודה. ההתנדבות לא חדשה לך, נכון? ספרי לי, במה התנדבת לפני תקופת הקורונה? בשגרה שלי וגם בערך בתקופת הקורונה. אני מרכזת צעירה בשבט להבות בקריית ביאליק. אני אחראית על שכבות ד' ו-ה' בשבט שלי. אני מתנדבת בהמון פרויקטים, בבית הספר, במועצות, בכל מיני פרויקטים התנדבותיים בעירייה.
גם התנדבתי בעבר במד"א. מקסים. ומה עכשיו ספציפית, במיוחד לקורונה, את ככה שינית או הוספת? אז באמת הכל הפך להיות וירטואלי, חוץ מההתנדבויות שנשארו. בעצם אנחנו במסגרת העירייה, אנחנו הולכים לקשישים ואנחנו מביאים להם את כל מה שהם צריכים, את התרופות שהם צריכים, את האוכל שהם לא יכולים לצאת לקנות בעצמם. מקסים. שמעתי שחגגתם יום הולדת מהמרפסת עבור אישה מבוגרת בעיר. בואו נראה רגע את הקטע הזה. מרגש. איך הייתה ההרגשה שלך לשמח ככה אישה שאת לא מכירה? זה היה מדהים, בעצם פנו אלינו מהצופים דרך השבט שיש אישה בת 80 הרגילית שחוגגת יום הולדת, וכמובן שהתנדבנו ללכת אליה מחוץ לבית כשהשכן שלה בעצם היה זה שארגן את הכל. שרנו לה היום יום הולדת והיא מאוד מאוד שמחה והתרגשה וגם ראו את זה על הפנים שלה, ואין תחושת סיפוק והרגשת מי יותר טובה מזה. ברור, אני יכולה לגמרי להבין. סבתא סטלה, שלום. שלום וברכה. שלום, מה שלומך? בסדר, תודה. שתפי אותנו ככה בחוויות שלך מתקופת הבידוד, איך הרגשה? הרגשה מאוד מוזרה, אפשר להגיד. לראשונה בחיי נאלצתי להיכנס לבידוד שהחברה החליטה עליו ולא אני החלטתי עליו. למעשה בכל שנות חיי, אפילו בתקופת המפרץ אני זוכרת, כשטילים נפלו עליי, אני נסעתי תחת טילים לבית חולים לעבודה. ועכשיו אמרו לי, שבי בבית, את לא נחוצה, אנחנו נכתיב לך מה לעשות. הרגשתה מאוד מאוד מוזרה. וואו, מדהים. בעיקר הניתוק החברתי, החוסר מעש הזה ושבירת השגרה, לא היו טובים לי, ממש לא. אבל בוא נגיד ככה. אבל את נראית מצוין. תודה. בוא נגיד ככה שלמדתי בתקופה הזאת להסתייע בכל הטכנולוגיות האפשריות כדי להביא הביתה את מה שצריך. כן. נעמה וביתי ובני כמובן, ולא כל הזמן ניסו לסייע לנו בכל דרך אפשרית. נעמה מטבעה, אני לא צריכה להוסיף ולהגיד, היא כל פעם שאלה סבתא, מה צריכים, מה צריכים, מה צריכים. נו, כבר מה צריכים עוד? עוד להשמין? לא פעם ביקשתי באמת איזה עוגה טובה, אז הבת שלי הייתה מביאה לנו עוגה ושוקולד. יכולה רק להגיד שהיא נכנה בכל אותם ערכים שיכולים רק לעשות את העולם שלנו הרבה יותר טוב וחברה יותר חזקה. ומגובשת. נעמה, אני אצביע לך. אני לא יודעת, שפו ענק לה, באמת שפו ענק. היא באמת נכנה בערכים של אמפתיה, סובלנות, שוויון, אהבת הזולת, כיבוד השונה, אהבת חינם. אני לא יוסיף ולהגיד, אבל באמת ערכים שיכולים לתרום לחברה, ובכך היא בעצם מעורבת חברתית בקהילה בה היא חיה, והיא באמת מצליחה לייצר שינויים. מקסים. אין ספק. מקסים, אני... מקסים. בואי תמשיכי לשאול אותי, כי אחרת אני לא אפסיק לשבח אותה. מקסים. טוב, איזה כיף לכם. גם קשר כל כך מיוחד, גם נחדה כזאת מהממת ומעוררת השראה וגאווה. אני מאחלת לכם באמת שהתקופה הזאת תעבור לכם יותר בקלות, וגם נעמה שתמשיכי ככה לעשות, להמשיך בעשייה המבורכת שאת כבר עוסקת בה. יש לי איזו חידה בשבילכן, גם אתם שצופים בנו יכולים לענות בעצמכם באמצעות צריקת הקוד על המסך. לפי התמונות על המסך אתן מזהות את הביטוי, קשור להכרת הטוב. נעמה, יש לך איזה ככה לקראת סיום מסר לבני הנוער שצופים בנו? באמת המסר שלי לכולם זה לנצל את הזמן הזה, גם לעשות טוב וגם לעשות את כל הדברים שלא הספקתם בשגרה. תייצרו לעצמכם לוז מסודר, קום בבוקר עם תכלית, וזה המסר שלי בעצם לכולם.
מקסים. תודה רבה רבה, נעמה וסבתא סטלה. תמשיכו לעשות טוב, ואני מאחלת לכם רק בריאות בראשם. תודה רבה. תודה על השיתוף. תודה רבה. בואו נראה סרטון מגניב ששיתפתם אותנו באינסטגרם, השטג מבצע סבא סבתא, שבו רעיון לקופסת נייר שאפשר להכין, ואם תרצו גם לשים בתוכה ברכה או עוגיות ולחלק למבוגרים סביבכם, כדי שירגישו שמישהו חושב עליהם. אם יש לכם גם רעיון, נעלו ותהיגו באינסטגרם, השטג מבצע סבא סבתא. בואו נצפה בסרטון. לפני שנעבור לאורחים הבאים שלנו, אני רוצה להסביר בכלל מה זה מבצע סבא סבתא מובילים למיליון. הרעיון הוא להגיע למיליון אזרחים ותיקים, ואם אתם רוצים אז גם לשתף אותנו ולצבור כוכבים מעצמכם או לבית הספר. זה ממש פשוט. בואו נראה. משרד החינוך מזמין אתכם להצטרף למבצע סבא וסבתא מובילים למיליון. זו ההזדמנות להעמיק ולהשאיר את הקשר, לעשות טוב לאנשים הקרובים וחשובים לנו ולקבל חיוך של התרגשות. בחרו פעילות מהנה ומשמעותית שתוכלו לעשות יחד עם קרובי המשפחה המבוגרים שנמצאים בימים אלה לבד. אל תשכחו לבקש אישור מההורים. מחפשים רעיונות לפעילות אותה ניתן לבצע מרחוק? היכנסו לפורטל תלמידים ותוכלו למצוא מגוון רחב של פעילויות לכל הגילאים. שתפו בפעילויות! ספרו לנו איך היה, ותוכלו לצבור כוכבים אישיים ובית ספריים לאות תודה על החשיבה על האחר ועל המאמץ. חפשו בלוח השידורים של מערכת השידורים הלאומית את שידורי מבצע סבא וסבתא. אתם עדיין כאן? צאו לדרך! מחכים לכם בפורטל תלמידים. משרד החינוך לשירותכם. יש לנו בשורה משמחת בשבילכם. אתר התחרות הבית ספרי עלה לאוויר. אתם מוזמנים להתעדכן בתוצאות הבית ספריות שלכם בזמן אמת ולבדוק כמה כוכבים יש לבית הספר שלכם. רוצים גם לצבור כוכבים? שתפו את הפעילויות המשותפות שלכם באתר. האורח הבא שלי הוא איתי מוסקוביץ' ממודיעין, שיזם בכוחות עצמו את פרויקט לב, בו הוא מתקשר לאוכלוסייה המבוגרת בעיר שלו ודואג לכל מה שחסר לאזרחים הוותיקים. איתי, מה העניינים? היי גבור, בוא נשאר. בסדר גמור. את המודעה הבאה שאני אקריא, אתם תליתם בבתים בעיר שלך. בוא נקריא. חברי גיל הזהב, תושבי השכונה היקרים, בעקבות התפרצות הנגיף וחשש מהדבקות והניסיון להימנע ביציאות מהבית, אנחנו נוער מתנדב, נשמח להיות איתכם בקשר ולתת סיוע. אם זה לקפוץ במכולת, להביא משהו מהבית מרקחת או סתם לדבר איתכם בטלפון. מהמם, איתי. אז תספר לנו מה, מאיפה הגיע הרעיון הזה לתלות מודעה כזאת? אז אני אספר בכללי על הפרויקט, אבל גם נגיע למודעה. בעצם הפרויקט זה לא ממש לא בכוחות עצמי, לא ממש בכוחות עצמי, הגעתי ל-400 אנשים, אנחנו צוות של 5 חבר'ה, כולנו בכיתות י"ב, גם חברים מלפני, ואיך שהגיעה הקורונה, שאמרו שוואלה, אין בית ספר, הבנו שצריך לעשות משהו, צריך באמת לקחת, והתחלנו לאסוף המון בני נוער בקבוצות וואטסאפ. והתחלנו לטלפן לבתי מרקחת, התחלנו לטלפן לכל מיני ארגונים שעוזרים לזקנים וכל מיני דברים. ואמרנו להם, חבר'ה, זה המספרים, התחילו להתקשר אלינו, כל מי שצריך עזרה. והגענו למצב שביום אנחנו עושים 60 משלוחים של תרופות, או מנות חמות, או פניות של אוכל שצריכים לצאת. או סתם מתקשרים, ועם כל מי שדיברנו איתו עד עכשיו, אנחנו גם שומעים איתו הקשר טלפוני, לבדוק שהכל בסדר, לבדוק שיש מי שישים לו חלב המקרר. אנחנו עשינו עוד מיזמים, כלומר, ביום הזיכרון חילקנו זרים למשפחות שכולות. כשאוספנו זרים, עשינו תרומות, מסרנו בפתח הדלת של כל משפחה שכולה, בשביל להראות את אנחנו, שאנחנו רוצים להראות את הקרבה שלנו אליהם. ועוד כל מיני דברים שמריצים אותנו, אם זה כל מיני הרצאות, אם זה ביום השואה, עשינו זיכרון בסלון, אם זה תוכנית חונכות של חינוך מיוחד שאנחנו מריצים גם. הכל בשביל לעזור כמה שיותר, ובאמת לחבר את הנוער ואת החבר'ה הצעירים פה במודיעין לחבר'ה שצריכים את העזרה. מדהים. יוזמה נהדרת.
תגיד, איך היו התגובות? כזה אנשים התחילו להתקשר ישר? זאת אומרת, מדברת על אזרחים ותיקים. כמה מהר זה קרה ואיך זה קרה? אז זה קרה מהר מאוד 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 מאוד. אנחנו לא הבנו בכלל איפה זה נפל עלינו. אנחנו התחלנו, בסדר, נתחיל, פתאום, בום. בום אחד גילינו שכבר עזרנו ליותר מ-200 זקנים. והתגובות בשטח הן תמיד זה הדבר הכי כיף שאפשר לקבל. אני אתה מקבל שיחה מבוגר שעזרת לו, או שהוא רק שמע לך ואומר, תודה רבה, באמת עזרת לי מאוד. או מישהי, משפחה שכולה, שהיא אמרה שאף אחד אף פעם לא זכר להתקשר אליה, אף אחד לא זכר אף פעם שום דבר לעשות, ובוודאי, בוודאי, בוודאי שלא, להשאיר לה פרחים מחוץ לבית. והיא נורא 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 התרגשה. ובעצם כל התגובות האלה זה באמת מה שנותן את הכוח להמשיך הלאה ולהמשיך לעבוד קשה, אפילו שיש לימודים ויש בגרויות ברקע ויש המון דברים שצריך להשקיע בהם, ובוחרים שנייה לשים את זה בצד ולהמשיך הלאה ולהתמקד במי שצריך עזרה. באמת זה מה שנותן את הכוח להמשיך הלאה. זה מרגש. וגם אתם בעצם תליתם מודעות ברחבי העיר, נכון? אם אני לא טועה, זאת אומרת, זה התחיל מהמודעות. ואז תספר איך פתאום עלה הרעיון ככה לתלות המודעה. זאת אומרת, היום אנחנו חיים בעידן שמשתמשים באינטרנט, אז מה, בעצם איך חשבתם על זה? דבר ראשון, המודעה זה היה חלק יחסית נורא נורא קטן מכל מה ש... מכל העשייה שלנו בנושא הזה. ופשוט בימים הראשונים אמרו שאנחנו צריכים להפיץ את זה בכמה שיותר מקומות וכמה שיותר מהר. אז התחלנו במודעות בפייסבוק, התחלנו להתקשר לארגונים כמו ארגמן ולעירייה מודיעין ולבתי מרקחת. והתחלנו, אמרנו, בסדר, אין לנו מה להפסיד, פה גם ניתנו מודעות ברחוב. ותראינו מודעות ברחוב, וכמה אנשים ראו את זה ברחוב והחליטו לצלם את זה בפייסבוק. וככה נהיינו יותר גדולים ויותר אנשים שמרו עלינו. ובעצם כאילו המודעות זה לא באמת היה משהו שאמרנו לחוט למודעות והכל יגיע מהמודעות. כי מי שקצת מכיר את העולם הזה יודע ש... לג 10-20 אנשים באים המודעות. ואמרנו, אין לנו מה להפסיד. רוצים ללכת כמה שיותר חזק בכל הכוח ולא לא, לא, לא בזה זמן. אז גם תהיינו מודעות. מדהים. הנה, זה רק מראה לכם, לצופים שצופים בנו, בעצם כמה אפשר להתחיל בקטן ולהגיע לענק, מה שנקרא. ויש לכם עוד פעילויות נוספות שאתם מציעים חוץ מעזרה למבוגרים? אז מה שהזכרתי גם, שמראים שעשינו ביום השואה וביום הזיכרון, שביום הזיכרון חילה מזהים, וביום השואה עשינו כל מיני זיכרון בסלון, דרך הזום, דרך המאגר המתאבים הגדול שיש לנו. אנחנו רצנו וגם משיכים להריץ עוד מיזם של הרצאות, שחבר'ה שבני נוער או חבר'ה שרוצים להעביר הרצאות לנוער, אז שיבואו וידברו איתנו. יש לנו גם תוכנית חונכות אישית של חינוך מיוחד, שעושים את הדרך הזו, שהוא בעצם מתנדב, פוגש חונך, ומדברים לחצי שעה, 20 דקות דרך הזו. ותמיד מחפשים איפה אפשר יותר לעזור, איפה אפשר יותר לחזק, איפה חסר ואפשר להוסיף. מדהים. טוב, תודה רבה איתי, יוזמה נהדרת, ותודה שדיברת איתנו, והמון בהצלחה. תשמור על עצמך, תהיה בריא. תודה רבה. ביי. לפני שנעבור לאורחים הבאים שלנו, אני רוצה לנסות לאתגר אתכם בחידה, ביטוי בעברית שקשור להכרת הטוב. מי שצופה בנו מוזמן לסרוק את הקוד ולענות. שימו לב שכדי לעבור מחידה לחידה, אתם מתבקשים לתת סיסמה, כשהסיסמה היא הפתרון לחידה. מזהים? התשובה תינתן לכם אחר כך. בואו נעבור לקטע DIY קצרצר ששיתפו אותנו באינסטגרם בהשטג מבצע סבא סבתא עם רעיון למתכון של עוגיות טעימות וקלות שאפשר להכין ולחלק למבוגרים בבניין שלכם בפתח הדלת. משהו קטן וטוב עבור מישהו אחר.
הספורטאים. אם יש לכם גם רעיון נחמד, שתפו אותנו באינסטגרם ותאגרו השטג מבצע סבא סבתא. נעבור לאורחים האחרונים שלנו להיום, אביהו כהן ואופיר אסרף מקריית גת. אביהו הוא יושב ראש מועצת הנוער בקריית גת, שמארגן מערך התנדבויות ויוזמות למען בני הגיל השלישי. ואופיר מתנדבת אצל שורה, ניצולת שואה. יצרה איתה קשר מאוד מיוחד. אביהו ואופיר, שלום. שלום. מה נשמע? מצוין. ברוך השם, מצוין. יופי, כיף שאתם פה. מה שלומכם בימים האלה? סבבה. כן? נסים ללמוד מהבית, למרות שאנחנו סובלים. תכף אצלי הסגר נגמר, אני חוזרת ללמוד, אז חוזרים לשגרה לאט לאט. יופי. אביהו, לאחרונה נבחרת להיות יושב ראש מועצת הנוער של קריית גת, מה זה אומר? בוא תספר לנו. מה שזה אומר זה שאני מייצג את הנוער בכל התחומים של, שפה בעירייה, וגם אני צריך לדאוג להם לפעילויות ולכל מיני תעסוקה שתהיה להם, כמו הופעות או סתם איזה שינוי שצריך לעשות בעיר. נשמע כיף. איזה פעילות מיוחדת ארגנתם למען האזרחים הוותיקים? לא שמעתי. אני שואלת איזה פעילות מיוחדת ארגנתם למען האזרחים המבוגרים יותר באזור שלכם? אנחנו ארגנו להם כל מיני פעילויות, אחת מהן זה דרישת שלום לסבא וסבתא. מה שעשו זה בעצם נכדים, ציימו את עצמם כמה שניות, אומרים שלום לסבא וסבתא, ומה שולחים להם את זה. יפה מאוד. עלינו גם את הסקר הרשותי לאזרחים ותיקים. זה מתנדבים, נוער, פה מהעיר שלנו, הולכים לבתים של מבוגרים, שתיהם בטר מהדלת, ושואלים אותם כל מיני שאלות, כל מה שהם צריכים עזרה. וכל המידע שהם שולחים זה בפלאפון, וזה נשאר לרווחה. יפה מאוד. שמעתי שערכתם בפסח ליל סדר וירטואלי למאות מבוגרים בעיר. מה, איך ארגנתם את זה? זה לא היה ליל סדר בדיוק, זה יותר היה הכנה לליל סדר. מה שעשו זה בני נוער, פשוט לימדו את המבוגרים איך להשתמש בזום, בוואטסאפ, בכל הכלים הטכנולוגיים, ועזרו להם להשתמש בזה בצורה טובה. ככה כדי שבליל הסדר הם יוכלו להיות עם המשפחה שלהם, או בכללי ביום יום. מקסים. כמה אנשים השתתפו במיזם הזה? אין לנו מספר מדויק, אבל השתתפו שם די הרבה. יפה. נמצאת איתנו גם אופיר, תלמידת י"ב, שיצרה קשר מיוחד עם שורה ניצולת שואה. אופיר, מה, ספרי לנו מתי נכון. הזה התחיל. אז אני בעצם מתנדבת בארגון שנקרא סחי, סיירת חסד ייחודית, שאנחנו בעצם מחלקים סלי מזון למשפחות נזקקות, ובין היתר גם ניצולי שואה. אז הכרתי אותה בעצם דרך החלוקה, והגעתי אליה לבית, וישר התחברנו, זה היה באמת שניות של היכרות, וכבר התחברנו. היא ניצולת שואה, אז כל פעם הייתי באה אליה, ובאמת אני חושבת שהצורך שלה לדבר ולשתף את הסיפור חיים שלה עם אנשים הוא מאוד גדול והוא עוזר לה המון. אז אני שם בשבילה כדי לשמוע אותה ולעזור לה. וזהו. מרגש. איך אתן שומרות על קשר בתקופה הזאת בקורונה? אז עכשיו באמת בגלל התקופה הזאת הקשר הוא יותר טלפוני ופחות, אנחנו פחות מתראים איתה. גם כי היא מבקשת, כי בעצם היא אישה מבוגרת והיא נמצאת בקבוצת סיכון, שזה מונע מאיתנו לראות אותה. אבל הקשר הוא באמת טלפוני, שואלים אותה מה שלומה, אני מתקשרת אליה, מקפידה להתקשר כל ימי שישי, לברך אותה בשבת שלום, לשאול אם חסר לה משהו. בעצם גם זה שאנחנו רחוקים, עדיין לשמור על הקרבה כמה שאפשר. והיא מספרת לך על המשפחה שלה, על העבר שלה, היא משתפת אותך חוויות. כן, אז כמו שאמרתי, היא בעצם ניצולת שואה, ותמיד כשאני באה לשבת איתה או לפגוש אותה, אז מאוד מאוד חשוב לה לספר את הסיפור חיים באמת מדהים שלה. כל המשפחה שלה בעצם נהרגה בשואה, נרצחו בשואה חוץ מדוד שלה, וכשהיא עלתה לארץ, אז היא התחתנה ונולדה לילדה אילנה, שהיא עדיין גרה איתה. ובאמת, כל פעם שאני באה אליי, היא מראה לי תמונות ומראה לי זיכרונות ואלבומים וכל מיני דברים שמזכירים את העבר שלה, וזה באמת מרגש. לפני שניפרד, אביהו ואופיר, יש לנו חידה בשבילכם ובשביל אלה שצופים בנו, צריך לזהות את החידה על המסך.
למי שצופה בנו ורוצה לענות, מוזמן לסרוק את הקוד. שימו לב שכדי לעבור מחידה לחידה צריך לתת סיסמה, והסיסמה היא הפתרון לחידה. יודעים לענות? שיהיה בהצלחה. אביו ואופיר, תודה רבה. אתם בהחלט גורמים לאנשים שסביבכם להאיר פנים. אני מודה לכם ששיתפתם אותנו. ביי ביי, תודה רבה. אז הנה באה לסיומה תוכנית נוספת. אני מזמינה אתכם שוב להיכנס ללמידה מרחוק בפורטל תלמידים ולמצוא המון רעיונות לפעילות עם קשישים, לדווח באתר התחרות ולשתף אותנו בהשטג מבצע סבא סבתא. נחשפנו היום להרבה רעיונות ויוזמות אנושיות ומחממות לב לפעילות עם הדור המבוגר. כל מה שצריך זה רצון טוב. אז קדימה, למה אתם מחכים? להתראות עד לפעם הבאה ותשמרו על עצמכם. מתנות קטנות, מי שהושלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר?